תמיד קורה רק לי. בסדר, בסדר. וואו, מעניין מה אני הבוקר. אולי אני יצרן צעצועים. אני טייס, זה הרבה יותר טוב. לא יאמן, יש לי רישיון טיסה דרגה א'. כולם יקנו בי, אני אלוף. מעניין איזה מטוס יש לי. מטוס קרב ואולי מטוס נוסעים ענקי, איזה כיף. מרטין, ארוחת בוקר. אתה בטח רעב אחרי המשימה הזאת, נכון בן? הטייס הנודע מרטין מורנינג טס טיסת יחיד נועזת מעל האוקיינוס האטלנטי, ובכך שינה את עתיד משלוחי הדואר וסגר את הפער בין היבשות. הגרוטה הזאת היא המטוס שלי, המכונה העתיקה הזאת? כן, אנחנו גאים בך מאוד, מרטין. טייס! היום שיחקת אותה. לא ממש, גרומו, זה מטוס בוכנה, זאת גרוטה עתיקה מאוד. זה כמו אופניים שהרכיבו להם זוג כנפיים. מרטין מורנינג, הודות לך ולאומץ לבך אנחנו נכנסים לעידן חדש. אני, תיאודור נרון, מעניק לך את אות הגבורה, כנף הזהב המכובדת הזאת. האם תסכים לקבל אותה? תגיד כן, בנות אוהבות מדליות, רוקסן תשתגע מזה. כן, תודה. וואו! סוכן שלנו ייצור איתך קשר, תחמוק מטורטיאס. בוא ניסע, צ'ארלס. תחמוק מטורטיאס? מה זאת אומרת? אז הוא לא אוהב טורטיאס, אז מה? אני אומר לך שהמדליה הזאת לא תהיה להיט. אתה נראה טוב מאוד כטייס, מרטין. אומרים שבנות אוהבות גברים במדים. זאת עבירה על החוק. התקנות קובעות במפורש שאסור להכניס חפצים אישיים מכל סוג שהוא לשטח בית הספר. אבל זאת סתם סיכה, מר גרינזל. אני מדבר על זה. איזה יפה. דום יפה. כן, אני חושב שהייתי צריך להשאיר את המטוס בבית. יש לך 5 דקות לקחת את הדבר הזה ולהוציא אותו מכאן. בסדר, אבל אז אני עובר על התקנות של בית ספר. יש איסור מפורש על יציאה משטח בית הספר בלי הסכמה ואישור בכתב בשני עותקים. זה נכון? מה קורה כאן? מרטין החליט להעמיד את המטוס שלו באמצע חצר בית הספר, ויש לנו התנגשות בין החוקים לבין התקנות. אסור לו להכנות כאן, אבל אסור לו גם לצאת בלי אישור. מרטין, קח את המטוס הזה לנמל התעופה הקרוב, וחזור מיד לבית הספר, ובלי שום עיכובים בדרך. אוקיי, איפה מתג ההתנעה? אני אנסה את זה. אני חושב שזאת לא הייתה החלטה נבונה מפני ש... טוב, ריצת המראה. קדימה. אוף, מה אני עושה עכשיו? תמשוך בידית! רוקסן! תודה רבה על העצות שנתתם לי, נוסעים סמויים. טיסת היחיד הראשונה שלך, היינו מוכרחים להצטרף. אני לא רואה שום נמל תעופה בסביבה. לעומת זאת יש לנו בעיה גדולה יותר. החזיקו היטב, זה יהיה קופצני. איך אני אהפוך את המטוס שלי חזרה? היי, מה זה? זה היה קשה. נדמה לי שיצאנו מהסערה. מרטין, אתה טייס טוב, אבל דבר גרוע, יש פה מכתב אחד ששכחת למסור. מכתב? למי? ארקיטו גונזלס, ויה בולביסטה, סנטה רטפיה. תן לי! מעטפה ורודה,
ביסום הדין, מכתב אהבה, אין לי שום ספק. אל תהי בטוחה, אולי זה מכתב שנאה ולא היו לו מעטפות בצבע אחר? אני יודעת, אני מומחית. זה מכתב מאישה על אהוב ליבה, רומנטי כל כך. איכס, בנות חושבות רק על אהבה. נמל תעופה מתחתנו, אני נוחת! היי, תראו! ברוכים הבאים לסנטה רטפיה. נראה לי שאחרי הטיסה המטורפת שלך עוד נספיק לחזור היום לבית הספר. סנטה רטפיה, ידעתי שנוכל למצוא את דרכי איתו. נמסר לו את מכתב האהבה הזה. צירוף מקרים מוזר. כן, אבל דברים כאלה תמיד קורים לך. אני כבר רוצה לפגוש את דרכי איתו ולמסור לו את המכתב הזה. הוא יהיה נרגש כל כך, זה יהיה מקסים. או, בנות, בנות. טוב, אם אנחנו כבר כאן... אתה מרטין מורנינג הטייס הנודע? כן. ההודעה אצלך? איזו הודעה? כן. טוב מאוד, רוץ לשגרירות, מחכים לך שם, ותיזהר, אנשי טורטיאס עוקבים אחריך. טורטיאס? מכתב אהבה, אין סיכוי. נראה לי שנכנסנו לסיפור מרגלים. אתה מרטין מורנינג הטייס הנודע, כן? תשיג לי את הגנרל טורטיאס. מרטין מורנינג, יפה יפה. הוא מופיע ביום תחרות הבישול השנתית, והמרגלים שלי מדווחים על הודעה סודית שמסתובבת בכל העיר. אני אגיד לך את זה בשתי מילים, גנרל, חשוד. קבל בשלוש מילים, מדאיג. תערוך עליו חיפוש מלמעלה למטה. כלומר, מכף רגל ועד ראש? כן, זה מה שאמרתי. עליי לערוך חיפוש מכף רגל ועד ראש. בסדר. זה לא הזמן המתאים למסטיק, מרטין. לא, הדפים שלי, הכובע שלך. תודה רבה. התלוו אליי בבקשה לחיפוש. קרלוס! כן, אדון גנרל. תגיד לי, החרמת את כל מתכוני הטאקו מכל אנשי המחוז כפי שביקשתי? כן, אדון גנרל, המנה הטעימה שלך תהיה להיט בתחרות הבישול השנתית. גם השנה תוכתר בתואר טורטיאס, מלך הטורטיאס. מושלם, מושלם. אם כך, הניצחון שלי מובטח. סליחה על החיפוש, אבל הגנרל שלנו מקפיד מאוד. טוב, תענו מן הטיול בסנטה רטפיה, ואל תפספסו את תחרות הבישול, כן? טוב, עכשיו צריך לקחת ממנו את המכתב ולהעביר אותו לשגרירות. תראו! מהו זה? רגע אחד. יש לי רעיון גדול. שלנו, המלצר לקח את הכובע שלו. הבנתי. לא! איפה הכובע הנכון? זה כמו לחפש מחט בערימת שחת. הוא גמר! צריך להזהיר את גרומו! מצאתי! גרומו, מהר, הוא גמר לאכול! היי, מה זה? מה אתה עושה שם עם הכובע שלי? תפסו אותם! יש לי רעיון! מוכרחים לתפוס אותם! תסתכלו, השגרירות שם! שלום, אני מרטין מורנינג, השגריר ביקש לפגוש אותי. מר מורנינג יקירי, האמת שכבר התחלתי לדאוג.
למען האמת גם אני דאגתי, אבל הבאתי לך את ההודעה הזאת. טוב מאוד, זה באמת מצחיק. אבל זאת ההודעה שאני מצפה לה. זה יבטיח את ניצחוני. מה זה? תוכנית לנשק סודי, או צופן סודי וקודים, או מהלך צבאי סודי? טוב יותר מכל אלה. זה המתכון לבוריטו הטוב ביותר בעולם, ועכשיו הוא בידיי, אני אזכה במקום הראשון. הפרצוף של טורטיאס כשהוא יבין שהוא הפסיד בתחרות הבישול. טוב, אני הולך למטבח. אני מאחל לכם ביקור נעים בסנטה רטפיה. טוב, נגמרה הרפתקת הריגול שלנו. בואו נמסור את המכתב לארקיטו. ארקיטו, אני יודעת שאתה מתגעגע אליה, אבל אני כאן, ואני אוהבת אותך בכל ליבי. ארקיטו היא אישה אחרת, והיא מרושעת לפי הקול שלה. היא פורטת על נימי נפשו, זה ממש נורא. טוב, זה לא באחריותנו, אנחנו רק השליחים. דואר! מהר! תראה, ארקיטו יקירי, מכתב מאמא שלך. היא כותבת שהיא כבר רוצה מאוד לחזור הביתה, ושאתה הילד הכי מתוק שיש בכל העולם, ושהיא שולחת אהבה ומיליון נשיקות. תראו אותו! לפחות צדקתי בעניין מכתב האהבה. עכשיו נוכל לחזור הביתה במצפון נקי. אז בואו, מתחשק לי שוב לטוס. מרטין מורנינג, היום סוכן ארבד מחר. מרטין מורנינג, תמיד קורא דבר